אהלן חברים, אני נמצא כרגע בחולון, בכיכר הלוחמים, ידועה בשם כיכר קוגל, אחת המפורסמות בישראל, אחת הכיכרות הכי מורכבות מבחינה תחבורתית, מוקד תחבורה אדיר, שהולך להרס לחלוטין לטובת הנתיב הירוק, הרכבת הקלה כמובן. ידועה גם כן בשם כיכר הדמעות, על שם כל כך הרבה נהגים שנכשלו פה בטסטים, כל כך הרבה אנשים בחרו פה, גם אני, עבדכם הנאמן, נכשל פה בטסט לפחות פעם אחת. בואו נדבר איך זה הולך להשפיע עליכם ועל איך נכנסים. שימו לב לדבר הבא. לפי האתר של נת"ע, הכיכר ההיסטורית הולכת להרס לחלוטין. במקום זה יוקם כביש משוקע מזרח למערב והרכבת הקלה תעבור ממש מעליו. שדרוג ענק שמשנה את כל האזור. זה ידוע שתחבורה ציבורית מודרנית עשויה לעלות את ערך הנכסים בכ-10-20%. זאת לא רק פרידה מהכיכר חברים, זה גם קפיצה לעתיד טוב יותר ומשמעותי יותר, עם ערך חיובי לכל הנכסים שיש פה באזור. אם יש לכם כמובן נכס באזור ואתם רוצים לדעת מה קורה איתו או מה יקרה איתו בעתיד, דברו איתי.